המשפטים יריב לוין לסקר את זה. תודה רבה, אדוני היושב-ראש, כבוד השרים, חברות וחברי הכנסת. הלילה הזה שבו זוקפים את קומתם המוני המוני אזרחיות ואזרחים שקולם לא נשמע ואמונתם נרמסה במשך עשרות שנים על ידי מערכת משפט, חבר הכנסת גלעד קריב, קריאה ראשונה, שהייתה עיוורת לצרכיהם, שזלזלה בהם, שהייתה סגורה בפניהם. בלילה הזה, חבר הכנסת פרוש, לא לעזור לי. בלילה הזה, חבר הכנסת קריב, תודה. בלילה הזה אני עומד כאן בנחישות ובגאווה גדולה כדי להשמיע את קולם וכדי להבטיח שמכאן והלאה קולם יישמע במערכת המשפט, וכפועל יוצא יישמע גם במקומות אחרים, באקדמיה, בתקשורת, בהרבה מאוד מקומות שהשיח בהם היום, אם אפשר לקרוא לזה בכלל שיח, הוא חד צדדי, הוא מדיר, הוא מתעלם מהרוב הגדול של אזרחיות ואזרחי ישראל. אני מבקש להתייחס למסע ההפחדה המביש שמתנהל בעניין הרפורמה שאני מוביל ביחד עם חברי יושב ראש ועדת החוקה חוק ומשפט חבר הכנסת שמחה רוטמן, שאני מבקש להודות לו ולרבים רבים מחברי הכנסת ששותפים ביחד איתו לעבודה המצוינת שנעשתה בוועדת החוקה חוק ומשפט. חבר הכנסת שטרן, ואני מבקש להזים את כל הטענות השקריות, חסרות הבסיס, המסיתות שנשמעות בעניין הזה. אני שומע את טענות הכזב על קץ הדמוקרטיה, ואני אומר לכם, ואתם יודעים את זה היטב בתוך תוככם, שמה שאנחנו עושים זה להשיב את הדמוקרטיה, להשיב את ישראל למשפחת המדינות הדמוקרטיות כפי שהיא בכל העולם המערבי. אני מציע רק להסתכל על המצב הקיים. תראו מה קורה בערוצי התקשורת. תראו מה קורה באקדמיה. תראו מה קורה במערכת המשפט. במקומות שבהם צריך להיות פלורליזם, צריכה להיות ביקורתיות, יש, חבר הכנסת שטרן, אתה בקריאה ראשונה, טרור מחשבתי של ממש. תראו את ההתקפה של אותה שופטת שרק מפאת כבודה, אני לא ארחיב על הנסיבות שבהן היא סיימה את כהונתה, איזו התקפה היא עשתה על כבוד השופט מודריק, השופט בדימוס, רק משום שהוא העז להביע את דעתו, לתמוך בחלק ממרכיבי הרפורמה. באיזו מדינה יש תקשורת כזו מוטה? יש בית משפט כל כך מוטה? יש אקדמיה שמקיימת כנסים שהתנאי להשתתף בהם הוא הבעת דעה אחת בלבד? זה המצב העגום שאתם דרדרתם אליו את ישראל ורוצים להשאיר בו את ישראל. מתקיים כאן טקס בחירות, מין אירוע מוזר כזה שבו נבחרת כנסת ונבחרת ממשלה, אבל זה לא באמת משנה, כי גם כשאנחנו בשלטון אתם שולטים, ולכן אתם נאבקים כפי שאתם נאבקים. ואני אומר לך, חבר הכנסת קריב, זכותך לצעוק, זכותך למחות, ואני אעמוד על הזכות הזאת, אבל מה שהיה לא יהיה יותר. בתקשורת המגויסת מדברים
מהפכה משטרית. אז אני רוצה לספר לאזרחי ישראל את האמת. באמת הייתה כאן הפכה משטרית. אגב, כדרכן של הפיכות, היא נעשתה על ידי אדם אחד. כבוד נשיא בית המשפט העליון בדימוס, השרה מאי גולן, תודה. אהרון ברק. אדם אחד, נשיא בית המשפט העליון בדימוס ברק, שלקח לעצמו יש מאין את הסמכות להיות מעל הממשלה, מעל הכנסת, מעל העם, בעצם מעל כולם. אדם שהשתיק בברוטליות כל ביקורת, הפך את כל מי שביקש לשנות משהו לאויב. כל הצעה לשינוי הוא קרא לחרוזי רעל. ואתם מדברים כאן על רפורמות שצריך לעשות. הצעת חוק אחת לא הבאתם אף פעם, אף אחד מכם. רק גיביתם אותו כל השנים, אני הבאתי אין ספור הצעות. אתם גיביתם אותו כל השנים. גיביתם אותו כל השנים. תודה רבה, תודה. גיביתם אותו כל השנים. מילת ביקורת אחת לא שמעתי. גם כשהוא אמר חרוזי רע, לא שמעתי מכם ביקורת אחת. משל, כל משפט שלו אלה דברי אלוהים חיים. ואני אומר לכם את מה שכולם כאן יודעים. חבר הכנסת קריב, קריאה שנייה. אני אומר לך, גם לך, חבר הכנסת קריב, את מה שכולם כאן יודעים. יש השתלטות עוינת של אסכולת האקטיביזם השיפוטי על השיח הפוליטי ועל עולם קבלת ההחלטות בישראל. כולכם מסכימים ויודעים שזה המצב. אתם יודעים למה? אתה יודע למה, חבר הכנסת להב הרצנו? כי את המשפט שהקראתי עכשיו אמר יאיר לפיד. כי גם הוא יודע את האמת. גם אתם יודעים את האמת. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, הערתך נשמעה. שאם היינו מציבים קלפי בישיבת סיעת יש עתיד, קלפי חשאית, היה שם רוב גדול בעד הרפורמה הזאת. כי זו העמדה האמיתית של יאיר לפיד עצמו. וזו האמת שאתם יודעים אותה טוב מאוד. עכשיו, אני רוצה לומר מילה על הטענות. חבר הכנסת להב הרצנו, חבר הכנסת להב הרצנו, חבר הכנסת להב הרצנו, זה די מדהים לחשוב שאדם בעל רמת סובלנות, כפי שלך יש, שבא לידי ביטוי בזה שכאשר מקיימים הצבעה שתוצאותיה לא מוצאות חן בעיניך, אתה קופץ ועל השולחנות ומתנהג כפי שהתנהגת, היה אמור בקדנציה הקודמת להתמנות, תאמינו או לא, ליושב ראש ועדת האתיקה של הכנסת. אלה הפנים האמיתיות שלכם, חבר הכנסת להב הרצנו. אז אל תטיף לי מוסר. עכשיו תקשיב, הבריונות הזו לא תצליח ולא תעבור. חבר הכנסת להב הרצנו. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, קריאה ראשונה. הבריונות הזו לא תרתיע אותי ולא תסיט אותי מדרכי, אז חבל לנסות. עכשיו אני אומר לך עוד דבר, רבותיי. אתם מרבים לדבר על הליכי החקיקה, מה שאתם מדביקים לה כל מיני כינויים. אני לא זוכר אי פעם שהתקיימו בכנסת כל כך הרבה דיונים, עם כל כך הרבה שעות דיון, בעומק כזה, עם מומחים מכל הצדדים. חברי הכנסת של יש עתיד, חברי הכנסת, אבל בבקשה. אני מסכים, אני מבין מאיפה נובעת. חברת הכנסת דבי ביטון. אני הרי מבין מאיפה נובעת הטרוניה. אתם פשוט
זוכרים את התקדימים. אתם זוכרים למשל את נשיא בית המשפט העליון בדימוס ברק, שהוא קבע את כל הקביעות על כך שיש חוקה למדינת ישראל. טוב, לזה גם אני אעצור ואברך את חבר הכנסת טופורובסקי, ברוך השב אלינו בבריאות.